טוב לראות את כל הפנים היפות שלכם שוב פעם איתי, ואיזה כיף, האביב הגיע, פסח בא, למרות שמזג האוויר משתגע, פעם ככה, פעם ככה, וכל הזמן חולים, אבל אתם יודעים, האביב הגיע, ופסח בא, וגם היום הולדת שלי ממש ממש מתקרבת. שזה כבר לא מאורע שמח, כי אני רק מזדקן עם הזמן, אבל אתם יודעים, מי שמזדקן משתבח, לא? בכל מקרה, יש לנו היום אחלה סקירה, אז בלי לאכול יותר מדי את הראש, אינטרו, ומתחילים. מה קורה אנשים, כאן דוקטור צ'אן, והיום? היום אנחנו נדבר על אפקס קולקשן של חברת ארטוריה. למעשה כבר סקרנו בערוץ את הקומפרסורים של ארטוריה ואת הדילייז של ארטוריה, אז מי שלא ראה, לינקים בדיסקריפשן או למעלה, אז היום אני אראה לכם את מה שלא ראיתם מתוך החבילה הזאת, ואני יכול להגיד לכם שזאת אחת החבילות המצוינות ביותר שיצא לי לראות. ארטוריה היא חברה עם שם עולמי, אבל רק בכמה שנים האחרונות הם באמת התחילו לעבוד על אפקס, זאת אומרת על VST שמחכים דברים אנלוגיים, כי עד היום הם לא עשו את זה, אבל אני חייב להגיד לכם שכל פלאג חדש שהם מוציאים הוא ברמה הכי גבוהה שיש. הפריאמפים שבתוך החבילה הזאת, אני יכול להגיד לכם באופן אישי שאני כמעט משתמש בהם בכל הפקה. הם פשוט נשמעים ומצלצלים כל כך טוב וכל כך קרוב למקור שאותו הם דוגמים בעצם. אז למעשה הם סוגרים את הקולקציה של Actual Use, זה בעצם נקרא Audio Effects You Actually Use. אתם מקבלים שלושה קומפרסורים, שלושה דיליי, שלושה ריברב, שלושה פריאמפים ושלושה פילטרים. וזה בעצם סוגר לכם את כל הפינות. וכמובן, כמו שארטוריה עושה תמיד, הם שמו מחיר ממש ממש משתלם לקולקציה הזאת, ועכשיו זה במחיר השקה. אל תתפסו אותי במילה, כי אתם צריכים לראות מתי הוידאו עלה ואז לבדוק באתר שלהם. אבל גם המחיר השקה וגם המחיר הרגיל מאוד מאוד משתלמים. אז בואו נעבור למחשב ונראה את אפקס קולקשן. אוקיי, אז על המסך אתם יכולים לראות כבר את Cubase 10.5, והפלאג הראשון שפתחנו הוא הפילטרים. אז בואו נתחיל, בעצם מה זה פילטר? אז מי שמגיע מעולם הסינטיסייזרים יודע שלסינטים בעצם יש פילטרים שנותנים לנו לעשות כל מיני דברים קריאיטיביים עם הסאונד, אז זה מה שבעצם ארטוריה נותנת לנו פה, את האפשרות לשים פילטרים על כל דבר. אז יש לי פה סינט שניגנתי, סתם אקורדים פשוטים, וזה נשמע ככה. אוקיי, עכשיו שימו לב מה קורה כשאני מפעיל את הפילטר, זה נשמע ככה. כמובן שאנחנו יכולים לשחק עם המאסטר קאט אוף, וזה נשמע ככה. יש לנו שתי פילטרים שאנחנו יכולים לשחק איתם. את האנבלופ שייפר שנותן לנו שלושה אנבלופים, ואת המטריקס כמובן. אוקיי, וכמובן עם האנבלופ אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו. בוא ניתן איזה צורה לא קשורה ונשמע איך זה. וכמובן שארטוריה תמיד נותנת לנו פריסטים, אז בוא נשמע את הפריסטים שלהם. אוקיי, זה פילטר M12, ובואו נשמע עכשיו את הפילטר מיני. אנחנו יכולים לשלוט על ה-Waveform. על ה-Rate. Thank you.
וכמובן שיש לנו את הסיקוונסר, שאיתו אנחנו גם יכולים להשתעשע, ממש ממש מגניב, ויש לנו את הפילטר סם, בוא נשמע אותו, כמובן שהם נותנים לנו להגדיר את הגודל של הגרפיקה, של היוזר אינטרפייס, ובוא נשמע. כמובן שבכל הפלאגים יש לנו דרייב וווט, שזה בעצם נותן לנו את האפשרות לעשות עוד לייר. כמובן שאין לנו זמן לעבור על כל הפרמטרים, וזה לא טוטוריאל, אלא סקירה כללית. אני יכול להגיד לכם שהפילטרים האלה נשמעים מדהים, והם נותנים לנו עוד יכולת בעצם לעשות דברים מעניינים בהפקות שלנו. עכשיו, אני שמתי את זה על מידי, זאת אומרת על וירטואל אינסטרומנט, אבל זה לא אומר שהוא יכול להיות רק על וירטואל אינסטרומנט. לדוגמה, יש לנו פה את הגיטרה הזאת, שהיא נשמעת ככה. ושימו לב מה קורה כשאני פותח עליה פילטר. בקיצור, אין סוף דברים אנחנו יכולים ליצור עם הפילטרים האלה. אבל עכשיו אנחנו נעבור לשלושה ריברבים בעצם שמגיעים ב-FX Collection. אז זה הריברב הראשון שלנו, ריברב אינטנסיטי, הוא נשמע מדהים. שימו לב, אני שולח את הגיטרה בסנד, ולאט לאט אני אכניס אותו. אני כרגע נמצא על בעצם פריסט דיפולט, שזה שום דבר. פשוט וואו. כמובן שאנחנו יכולים לפי הפרמטרים לבחור את הסאונד שאנחנו רוצים, אבל גם פה ארטוריה נתנה לנו כל מיני פריסטים, אז בואו נעבור מפאת קוצר הזמן על הפריסטים, ובואו נשמע איך הוא נשמע בכל מיני מצבים. וכמובן, כמו כל הכלים של ארטוריה, כל הקסם נמצא בעצם בחצים האלה. לחיצה, והוא פותח לנו עוד 1001 דברים. יש לנו אפשרות לשלוט על האנבלופ, אם אנחנו רוצים. בקיצור, אפשר לעשות עם הריברבים האלה כל כך הרבה דברים אומנותיים, שבדרך כלל לא מוצאים בשום פלאג שהוא ריברב, כי נותנים לכם נטו ריברב, אבל ארטוריה תמיד מוסיפה כל מיני פיצ'רים, כמו הפילטרים האלה והאנבלופ, שזה מוסיף עוד שכבת קריאייטיב לתוך הדברים שאנחנו עושים. ואנחנו עוברים לריברב השני, שהוא הפלייט ריברב, שזה בעצם הדמיה לריברב וינטג'. אני לא זוכר בדיוק איזה דגם, אבל הוא נשמע מדהים. שימו לב, ככה הגיטרה נשמעת לבד. וככה עם הריברב. יש לנו שלושה מודולים בעצם. הראשון זה פאנצ'י, יש לנו קלאסיק, EMT ומודרן. אז בריברב הזה אין כל כך פרמטרים, כי הוא נטו פלייט ריברב, ויש לנו כמובן את הבלנד, שאנחנו יכולים להחליט עד כמה יבש ורטוב הוא יהיה, דריי וט, ויש לנו את
נו בסטריאו, שאנחנו יכולים להחליט עד כמה הריברב יהיה רחב או יותר למונו, וכמובן גם פה יש לנו כל מיני תוספות של פילטרים ומודוליישן, ואפילו פוסט איקיו. אז בואו נשמע איך הם נשמעים. זה עכשיו אנחנו נמצאים על הפאנצ'י. ככה נשמע ה-EMT כשהדרייב עד הסוף. ממש אפשר להרגיש את הסטורציה שהמכשיר בעצם עושה לסאונד, ושכחתי לציין שיש לנו גם את ה-decay time, שעם הפלוס מינוס אנחנו יכולים להחליט עד כמה decay יהיה לריברב, ואני יכול להגיד לכם שהריברב הזה ספציפית מצוין, מצוין לווקלים, ברמה מטורפת. ואנחנו עוברים לריברב האחרון שהוא הספרינג 636, והפעם אנחנו נשתמש לא בגיטרה, יש לי פה איזשהו ווקל כזה. Them finno, them can't test this sound. מגניב. ואם אנחנו פותחים את הריברב, זה נשמע ככה. Them finno, them can't test this sound. מגניב. מתחתי משהו. בוא נשמע פריסטים אחרים, Space Echo. למשל נשמע מגניב. Them finno, them can't test this sound. בוא נשמע את ה-Evil. Them finno, them can't test this sound. מגניב. בקיצור, כל הריברבים, הפילטרים, הפריאמפים שמגיעים בתוך ה-FX Collection ממש ממש מומלצים. שוב פעם, מי שלא ראה את הסקירות על הפלאגים הנוספים, כי לפני שיצא FX Collection הם הוציאו כל סדרה בנפרד, 333. אז שוב פעם, הלינקים בדיסקריפשן. אז זה היה FX Collection של חברת ארטוריה, כמו שאמרתי ואני אחזור על זה, כל פלאג שם הוא ברמה הכי גבוהה שיש, אני משתמש באופן אישי בכל הפלאגים האלה באופן יומיומי, וזה לא שחלילה חסרים לי פלאגים, יש לי כמעט את כל הפלאגים של כל החברות, פשוט הפלאגים האלה נשמעים בצורה מאוד מאוד טובה. כמובן, כמו תמיד, הלינקים בדיסקריפשן, אם יש לכם שאלות תכתבו לי בתגובות למטה, וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב על הפעמון לידו שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!